נוי ריבוי נוי שלוי לא עוד שרחבוני סויבדן כדלה ריבוי נוי שלוי לא עוד שרחבוני איזה שיר זה לא סליים כדלה ביחד אוי ריבוי נוי שלוי לא עוד שרחבוני Boy no sheloi lo ok shoyn rakhtu bone soivdan ekdela אותם עכשיו בעברית וירחמך מתגוללים עליו כל שפע וירחמך מתגוללים עליו כל שפע oy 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 virachamech oy oy miskoylele עליו כל שפע oy yashkois tmenas decho oy tsay meyde עכשיו אתם רק מגינה אני רוצה לשמוע אתכם עכשיו את קיינסון חזק כולם יחד איי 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 לא ימשה בו סמאטמס ומתאחד איי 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 איזה גולדך ליום משהו קטן על השיר הנפלא הזה שחיבר הרב הלל פלאי לפני 15 שנה. השיר הזה הולחן. ידידיה מאיר היה מרגנו של הרב הלל פלאי, והוא מרים לי טלפון ואומר, ישראל, יש לי שיר נהדר למחירה, אוכיל על הגל. הוא השמיע לי את השיר, אמרתי לו, נפלא, קונה, כמה זה עולה? הוא אמר לי את המחיר, אני התעלפתי. זה היה המחיר של דיסק שלם, ובצדק שווה. אני עשיתי חשבון לקחת שיר כזה, ללכת לאולפן, תזמורת ומקהלה והכל, הייתי מגיע לכפול מה שעולה לכם פה ולא קניתי את השיר. מי שקנה את השיר היה הזמר ליפה שמלצר. אחרי שהשיר יצא, דבר ראשון התקשרתי לרב הלל פלאי ולהגיד לו, אני מצטער שלא קניתי, הייתי צריך לקחת משכנתה אבל לקנות את השיר שלך, ועכשיו אני מבקש רשות ממך לשיר אותו ולהקליט אותו. הוא אמר לי, אתה היחיד שמבקש רשות ותקליט אותו. ומאז בכל הזדמנות אני חושב, גם בימים נוראים, הולכי לה לקל
הכל לפניו. איי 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 יש עלה ממנו מענה לשון אשר בקלם השירה וזו אביה ונדון ביחד we give them to sing it. עכשיו אתם אולי לידם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך לידם מגלי ומיישן מענה לשון אשר שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך